של ירושלים ותורה מישראל. שבת שלום לכל המאזינים. פרשת השבוע שלנו פרשת בלק. גולת הכותרת של פרשתנו היא הציפייה למוצב פיו של בלעם. למעשה, לאורך כל הפרשה אנו עדים למסע ומתן ארוך ומתמשך בין בלק לבלעם, שמסתכמת כאמור בתמורה גשמית. כאשר ממלכת מואב עם זקני מדיין מחפשים דרך חדשה שבה יוכלו להביס את האויב החדש, הוא עם ישראל, המאבק הופך להיות מאבק תודעתי. כפי שאפשר להבין מקרב אנשי מואב שהאמונה בניצחון כנגד ישראל יבוא אך ורק דרך עולם הרוח, בלק במקרה הזה בוחר בנביא, או יותר נכון איש רוח, כפי שאנחנו היום מבטאים בחברה המודרנית של ימינו. אם אפשר להעמיק בדבר, כל פרשותינו עוסקת בפה, מסע ומתן, לקלל, לברך ולדבר. כל הדברים הללו אנחנו עושים עם הפה, הכל נעשה בהבל פינו. דווקא האתון, המבטאת את הביטוי הגשמי, דווקא היא זאתי שפותחת את הפה ומתעלה מעלה מעלה לעולמות הרוחניים. בלק בתפיסתו נתקע בתפיסה הרוחנית ילדותית המחפיצה את הרוח ומצמצמת אותו רק לדלת אמות של העולם הזה, והיא לא מאפשרת לו להתעלות מעלה. ועל כן הקדוש ברוך הוא כאנטיתזה לתפיסה הזו בוחר להעביר את דבריו דרך העולם הגשמי, ובמקרה הזה האתון. ברוכים תהיו ושבת שלום.